שלום לכם ותודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם למדנו כמה פעולות בסיסיות עם מטריצות. היום, לפני שניגש לכפל, נלמד את התכונות של הפעולות האלה. אז בואו נתחיל. הנה משפט. יהיו A, B ו-C מטריצות עם איברים בשדה F, אלפא ובטא סקלאריים בשדה F. בהנחה שהפעולות הבאות מוגדרות, זוכרים? כדי שפעולות יהיו מוגדרות, צריך להתקיים תנאי מסוים על הסדר שלהם. אז בואו נניח שהתנאים האלה מתקיימים. לא נצטרך להיכנס לסדרים, אלא אם כן נרצה להוכיח את התכונה. אז בהנחה שהפעולות מוגדרות, כלומר, מתקיים התנאי המקדים לקיום ההגדרה, אז מתקיים. עכשיו אנחנו נביא את כל הרשימה. אנחנו נעבור עליה, אבל לא נוכיח פה את הכל, נוכיח רק שלוש תכונות מתוך כל הרשימה שתופיע. אז הנה כל התכונות. בואו נעבור ונראה מה המשמעות של מה שכתוב כאן. A ועוד B שווה ל-B ועוד A, כלומר, עבור חיבור מטריצות קיים חוק החילוף. חיבור מטריצות הוא קומוטטיבי, יש בו חוק חילוף. A ועוד B ועוד C שווה ל-A ועוד B ועוד C. נכון, גם חוק הקיבוץ קיים. במילים אחרות, חיבור מטריצות הוא אסוציאטיבי. קיים החוק האסוציאטיבי. אלפא ועוד בטא כפול A שווה לאלפא A כפול בטא A. עכשיו שימו לב מה כתוב כאן. אלפא ועוד בטא זה חיבור של סקלרים בשדה. הוועוד הזה הוא בעוד של מספרים. שבע ועוד ארבע לצורך הדוגמה. מחברים את המספרים, מקבלים מספר חדש. במספר החדש הזה כופלים את המטריצה -A, A. זה יהיה אותו דבר כמו לקחת את A ולכפול קודם באלפא, לקחת את ה' לכפול בבטא, ורק אז לחבר. החיבור הזה הוא חיבור בין מטריצות. החיבור הזה הוא חיבור בין סקלרים. לא להתבלבל. איך אנחנו יודעים? לפי הסוגריים. איזה חיבור אנחנו מבצעים קודם. פה מחברים קודם סקלרים, לכן זה חיבור סקלרים. סקלר כפול מטריצה, ראינו בהגדרה שזו מטריצה. שוב סקלר כפול מטריצה זה שוב מטריצה. מטריצה היא מטריצה, זה חיבור מטריצות. הלאה. מה יש לנו כאן? אלפא כפול בטא כפול A שווה לאלפא כפול בטא כפול A שווה לבטא כפול אלפא כפול A וכן הלאה. בואו נבחין מה זה כל הכפל הזה. אלפא כפול בטא בסוגריים פירושו, קודם תכפלי סקלארים, ולכן הכפל שכתוב כאן זה כפל בין שני מספרים, כפל סקלארי. אחרי זה אנחנו כופלים ב-a, לכן הכפל השני זה סקלארי עם מטריצה. מסמנים אותו דבר, מפרשים אחרת. איך מבחינים? מתוך ההקשר. נצטרך להיות ערניים לזה. עכשיו שימו לב מה עשינו. לקחנו את הסוגריים האלה והזזנו אותם. במקום שהם יעטפו את אלפא-בטא, עכשיו הם עוטפים את בטא עם A. מה ההשלכות של הדבר הזה? הכפל הראשון שקודם היה כפל בין סקלרים, עכשיו הפך, הפך להיות כפל בין... בטא כפולי, בטא כפולי מטריצה, לכן הכפל הזה הפך להיות כפל של סקלר במטריצה. ברגע שהזזנו את הסוגריים, הפכנו כפל בין סקלרים לכפל של סקלר במטריצה. זה נראה המון המון דיבור, אבל בסך הכל זה ברור מתוך הכתוב. פשוט תהיו ערניים מה אנחנו כופלים במה. עכשיו, כאן כמובן שזה אותו דבר, כי אלפא כפול דטא, ביטא כפול אלפא זה אותו דבר, לכן מותר להזיז את הסדר, וכמובן שמותר לשים את הסקלר מימין או משמאל, זה ממש לא משנה. הלאה, מה כתוב ב-6? A ועוד BT, כלומר, קודם תחברו את המטריצות, אחרי זה שחלפו אותן. זה יהיה בדיוק אותו דבר, כמו קודם לשחלף את המטריצות A T ו-B T, ורק אז לחבר אותן. מה אומר לנו שבע? אלפא כפול a t שווה לאלפא כפול a t. במילים אחרות, הסקלר לא מושפע מהשחלוף. זה לא מפתיע אותנו, כי הרי אנחנו כופלים הכל בסקלר, אז מה זה משנה מה נעשה קודם. זה מה שכתוב כאן, קודם לכפול בסקלר ואז לשחלף, או קודם לשחלף ואז לכפול בסקלר, זה אותו הדבר. מה אומר שמונה? שחלפנו פעמיים, מה קרה? כלום. חזרנו חזרה ל-A, למקורית. כתבנו שורות כעמודות, ואחרי זה עוד פעם שורות כעמודות, קיבלנו חזרה את המטריצה המקורית. אנחנו כמובן לא נוכיח את כל שמונה התכונות. איזה תכונות נוכיח? אנחנו נוכיח את 1, 4 ו-6. אז בואו ניגש למלאכה. לפני זה ניזכר בהגדרת הפעולות, כי אנחנו נצטרך את זה בשביל ההוכחות. אנחנו ניזכר בהגדרה בכתיבה המתמטית. יש לי שתי מטריצות M על N ויש לי סקלר אלפא. בתכונות שאנחנו מוכיחים, מספיק לנו פה רק סקלר אחד. A ועוד B, המטריצה A ועוד B במקום ה-IJ, מי יושב שם? A-IJ ועוד B-IJ. כמובן ש-A-IJ זה האיבר ה-IJ של A ו-B-IJ זה האיבר ה-IJ של B. אלפא A במקום ה-IJ, מי יושב שם? אלפא כפול A-IJ. והאחרון שאני מזכירה לכם זה ש-a, t במקום ה i J זה אותו דבר כמו מוחקים t, מחליפים בין j ל-i. לא לשכוח, שמים t, מחליפים אינדקסים, מוציאים t, מחליפים אינדקסים. טוב, אז הראשון שאנחנו רוצים להוכיח זה a ועוד b שווה ל-b ועוד a. אז מה אנחנו צריכים להוכיח? יש לי מטריצה מצד אחד, מטריצה מצד שני, שוויון באמצע. זוכרים שוויון מטריצות? שוויון סדרים, ואחרי זה שוויון איברים. אז בואו נתחיל משוויון סדרים. אם אין שוויון סדרים, אין לנו מה להמשיך בכלל. לכן תמיד מתחילים משוויון סדרים. שוויון סדרים, איך אנחנו נעשה את זה? כל פעם שאני ארצה להראות לכם שוויון סדרים, אני אכתוב את המטריצה של צד שמאל ואת המטריצה של צד ימין. אנחנו נחקור מה הסדר שיוצאת התוצאה בצד אחד, נחקור מה הסדר שיוצאת בסוף בצד שני, ונקבע האם יש שוויון סדרים או אין שוויון סדרים. אז המטריצה A ו-B, שתיהן מסדר M על N, זה כתוב לנו פה. כשמחברים מטריצות מסדר M על N, מה מקבלים? מקבלים מטריצה מסדר M על N. זו ההגדרה של חיבור מטריצות. אם כך, אגף שמאל היא מטריצה מסדר M על N. בואו נראה מה יש לנו באגף ימין. שוב, B עם מטריצה M עליהן, זה נתון, A עם מטריצה M עליהן, זה נתון, מחברים מטריצות M עליהן, מה מקבלים? מטריצה M עליהן. מה קיבלנו? שוויון סדרים. ככה אנחנו נעשה את זה. במקרה הזה זה היה מאוד פשוט. יהיו לנו תכונות אחרי זה, שזה טיפה יותר מסובך לראות את שוויון הסדרים. עכשיו נעבור לשוויון האיברים. מה אנחנו רוצים לעשות? איך אנחנו מראים? צריך לקחת איבר IJ באגף אחד, ולהראות שהוא שווה לאיבר ה-IJ באגף השני. אז בואו נתחיל. A, B במקום ה-IJ שווה. הנה, יש לי פה. במטריצה A ועוד B במקום ה-IJ. מי יושב? יושב שם לפי הגדרת חיבור מטריצות A, IJ ועוד B, IJ. הנה, הזכרנו את זה כאן. עכשיו, תזכרו ש-A, IJ ו-B, IJ זה מספרים. אנחנו כבר יודעים שבחיבור מספרים קיים חוק החילוף. לכן, לפי חוק חילוף, בחיבור מספרים, לא מטריצות, בחיבור מספרים, אנחנו מקבלים שזה בדיוק BIJ ועוד AIJ. אבל שוב, לפי הגדרת חיבור מטריצות, עכשיו אנחנו נקרא את זה בכיוון ההפוך. יש לי איבר עם אינדקס ועוד איבר עם אותו אינדקס, אנחנו יכולים לכתוב את הכל ביחד, בסוגריים אחד עם אותו האינדקס, כשראשון A אז ראשון A, שני B יהיה שני B. מה יש לי כאן? ij ו-ij אותו אינדקס, לכן האינדקס יהיה ij, קודם כתוב b, אחרי זה כתוב a, לכן קודם נכתוב את b, אחרי זה נכתוב את a. מה נקבל? b ועוד a עם אותו אינדקס משותף, ij. זהו, הצלחנו להוכיח. עכשיו נעבור ל-4. מה אני רוצה להוכיח? ש A ועוד b יהיה שווה ל A ועוד Alpha b. איך אנחנו נוכיח את זה? אנחנו נשים כל מה שפה בסוגריים עם ij צריך להיות שווה כל מה שפה בסוגריים עם אותו אינדקס ij. זה בשוויון האיברים. מה אנחנו עושים לפני זה? שוויון סדרים. כי אם שוויון סדרים לא מתקיים, אין לנו מה לדבר בכלל. אז בואו נתחיל עם שוויון סדרים. אני מעתיקה את המטריצות ואני מתחילה לעשות חשבון. a ו-b ישתעל מסדר m על n. מחברים M על N, החיבור מוגדר, ואנחנו מקבלים מטריצה מסדר M על N. כשאנחנו לוקחים מטריצה מסדר M על N וכופלים בסקלר, מה אנחנו מקבלים? מטריצה מסדר M על N. לכן באגף שמאל יושבת לה מטריצה מסדר M על N. בואו ניגש לראות מה יש באגף ימין. אמרנו ש-A ו-B מסדר M על N, זה הנתון. כופלים כל אחת מהן באלפא, מקבלים מטריצה מסדר M על N. אפשר לחבר כי הם מאותו סדר, ומה אנחנו מקבלים בתור תוצאה? מטריצה מסדר M על N. יש לנו שוויון סדרים. הנה שוויון האיברים. אני לוקחת את המטריצה שנמצאת כאן, בפעם, הפעם הזו, שימו לב, התחלתי דווקא מצד אה, ימין. לקחתי את המטריצה בצד ימין, שמתי בסוגריים IJ למטה. מה זה אומר? לקחתי בתוך המטריצה, Alpha A ועוד Alpha B, איבר שיושב לו במקום ה-IJ. בואו נתחיל לשחק. יש לי מטריצה ועוד מטריצה עם עם IJ, לפי הגדרת חיבור מטריצות, למה זה שווה? המטריצה הראשונה, IJ, ועוד המטריצה השנייה, IJ. אבל לפי הגדרת כפל בסקלר, Alpha A במקום ה-IJ, למה זה שווה? לאלפא כפול האיבר במטריצה A במקום ה-IJ, וכנ"ל ל-B. הנה, אלפא כפול האיבר במטריצה A במקום ה-IJ, ואותו דבר עם המטריצה B. עכשיו, שימו לב, יש לי כאן אלפא ויש לי כאן אלפא. מה אני עושה? מוציא אלפא מחוץ לסוגריים. הוצאתי אלפא החוצה, מה נשאר לי A, IJ ועוד B, IJ. עכשיו, נשתמש בהגדרת חיבור מטריצות, שוב. אינדקס, אותו אינדקס, אם זה לא אותם אינדקסים, אני לא אוכל להגדיר, להשתמש בהגדרת החיבור. אבל זה בדיוק אותו אינדקס, לכן אני משתמשת בהגדרה, רושמת את האינדקס למטה, שם המטריצה ושם המטריצה. ואני אקבל, אלפא כפול, A ועוד B במקום ה-IJ. רגע, לקחתי סקלר וכפלתי. באיבר, במטריצה A ועוד B, במקום ה-IJ. זו בדיוק הגדרה של כפל בסקלר. זה אלפא כפול A ועוד B, זה המטריצה אלפא כפול A ועוד B, במקום ה-IJ. ככה הגדרנו, כפל בסקלר. זהו, סיימנו להוכיח גם את סעיף 4. עכשיו עברנו לסעיף 6. A ועוד B משוחלף, שווה ל-A משוחלף ועוד B משוחלף. שוויון סדרים. אני מעתיקה את שני הצדדים ובודקת את הסדר. מזכירה לכם, A ו-B, כל אחת מהן מסדר M על N. כשמחברים מטריצות מסדר M על N, מה מקבלים? מטריצה מסדר M על N. מטריצה מסדר M על N, כשמשחלפים מה מקבלים? N על M. לכן באגף שמאל יש לי מטריצה מסדר N על M. בואו ניגש לראות מה יש באגף ימין. A ו-B הקטנות, כל אחת מהן מסדר A ו-B גדולות, אבל ללא השחלוף, הסדר הוא M על N כל אחת. עכשיו, אנחנו משחלפים את הראשונה, משחלפים את השנייה. A משוחלפת ו-B משוחלפת, כל אחת מסדר N עליהם. אהה, אין עליהם, N אין עליהם, אין עליהם, אותו סדר, אפשר לחבר. ומה התוצאה? N עליהם. שוב פעם, קיבלנו שוויון סדרים. מאוד חשוב לבדוק שוויון סדרים. לפני שניגשים לעבודה. זהו, עכשיו אפשר לגשת לשוויון האיברים. שוב אני שמה אגף אחד, אני שמה בסוגריים עם אינדקס ij, ולאן אני שואפת להגיע? למה שכתוב בצד שני בסוגריים, עם אינדקסים i ו-j. אז התחלנו בצד שמאל, a ועוד bt במקום ה-ij. אני נורא רוצה להשתמש ב-a ועוד b ij, אני יודעת למה זה שווה, אבל בשביל להשתמש בזה, אין לי ברירה, אני צריכה להיפטר מ-T, ה-T שם מפריע לי. איך נפטרים מ-T? מוחקים אותו, רק לא לשכוח, להפוך את סדר האינדקסים. לכן מהגדרת שחלוף זה A ועוד B בלי ה-T, אבל במקום IJ כתוב לי פה JI. עכשיו אני יודעת להשתמש בהגדרת חיבור מטריצות. כשיש לי מטריצה עם אינדקסים, אני פשוט שמה את האינדקס בכל אחד מהאיברים. זה AJI ועוד BJI. למה GI? זה האינדקס שעליו אני עובדת. ושימו לב, הפעם בחרתי להשתמש ישירות באותיות הגדולות במקום לעבור לאותיות הקטנות. אני עושה את זה בכוונה. פעם כותבים ככה, פעם כותבים ככה. כדאי להתרגל לכל צורות הכתיבה. עכשיו יש לי a j i b j i. לא לשכוח לאן אני רוצה להגיע a t ו b t. אני צריכה את ה-t הזה. אוקיי, אז בואו נחזיר אותו. לפי הגדרת השחלוף, מותר לי לשים t, רק לא לשכוח. שמתם T, תשנו את סדר האינדקסים. הנה A,T, במקום J,I, יש לי I,J. הנה B, יש BT, במקום J,I, יש I,J. זה מה שאומר לי הגדרת השחלוף. תשימי T, תוציאי T, רק לשנות את סדר האינדקסים. עכשיו, מהגדרת חיבור מטריצות, מה אני מקבלת? אינדקס I,J, אינדקס I,J, האינדקס משותף לשניהם. מה כותבים בפנים? A,T, I,J מגיע מהמטריצה A,T, B,T, I,J מגיע מהמטריצה B,T, ולכן שמות המטריצות הן A,T ועוד B,T במקום ה-I,J. והנה סיימנו להוכיח גם את זה. זהו, אלה ההוכחות שאנחנו נעשה. שאר ההוכחות תוכלו להשלים לבד ממש באותו אופן. תודה רבה לכם.